בואו, בואו, אומרים ולוג מצא יום שבע. שלוש, ארבע, ו... ולוג מצא יום שבע! כמעט התבלבלתי. שמחה רבה, שמחה רבה, ביבי הגיע פסח בת... פסח שמח וכשר, חברים. אני מקווה שנהנתם בחג, כי אתם תראו את זה אחרי ליל הסדר. אז ניקיטה ואני עכשיו בדרך למשפחה המורחבת שלי, ככה שכל הצד של אבא שלי הולכים להיות בליל סדר, ונחגוג ביחד, ואני ממש מתרגשת. יש לנו נסיעה ארוכה, כי אנחנו נוסעים למרכז. כמה פעמים כבר חגגת עם המשפחה שלי? כל פעם. כן? נכון, גם בליל סדר הקודם. אם לא ראיתם, קישור בתיבת מידע. כן, וגם בקודם קודם. ב-2020? כן, בטח. אתה לא חגגת איתי ב-2020. יש לי גם קישור לבלוג הזה, אגב. אוקיי, רק שנה אחת לא חגגתי איתך, כשזה היה קורונה ממש. אבל לא יצא לך לחגוג עם כל המשפחה שלי, או שכן? כן. אוקיי. כן. טוב, שכחתי. היה באותה דירה אפילו. הזיכרון שלי לא כזה טוב. ספרו לנו עם מי אתם חגגתם את הליל סדר. אנחנו נהיה שם תכלס לסופש, נהיה שם שישי שבת. כי לניקיטה יש עבודה ביום ראשון, נכון? כן. אז חתכתי לנו לדרך. לא, זה לא גלידה. יש כאן תותים! מרוב שחם, אנחנו חוששים שזה יימס ויהפוך לריבה. אז בוא נאכל את זה עכשיו. אני אכיל את ניקיטוש כי הוא נוהג. הופה, יפה. תודה. אני מסוגלת לסיים חבילה שלמה של תותים. יש מישהו שלא אוהב תותים? לא נראה לי, זה אפשרי. יש להם אלרגיה. אני כשהייתי קטן לא ממש מעדתי על תותים, אבל בכללי על כל הפירות, כי אהבתי יותר את השוקולד. איך אמא הייתה עושה לי כשהייתי ילדה קטנה? אבירון! הופה! אני מרחיבה אותך במלא תותים. ואבירון! נסי לקלוע. אני אזרוק לך באוויר, תנסה לתפוס. אופס, סתם לא. קבלו, קבלו. אבירון! זה היה מסריח. בסוף אני אחנק. טוב, עכשיו אני אביא לך, אל תדאג. אבירון! המגישה הזאת בטוח תחנקי, תזהרי. טוב, יאללה. פעם שלישית גלידה. אבירון! הופה! נו. סיוון, מה את עושה בחדר שלי? צילי מהחדר. שכולם מגיבים לי שאני מצלמת אצלי בחדר. זה חילוף עם מיכל? לא. רגע, את לא זיהית את החיקוי מאיפה? כן, אבל זה לא נכון כי כולנו עושות את זה. ואני לא ראיתי. לא, אתה את הבלוג. אתן תמיד נכנסות? לא, אני ראיתי. הן נכנסות לי לחדר, ואני אף פעם לא מעיפה אותם עד שנמאס לי מכן. אז זה שקר, ואת אומרת... צילי מהחדר. סתם. סתם, בואי, מה יש לך? בואי לחדר שלי. יש לי עבודה להכין, ביי. וואי, קבלו מה יעל עשתה לי ולניקיטה. אז בשבילכם? חשבתי אמא השאירה את זה בטעות. לא, היא שמה לנו כמו בבית מלון. סבונים, משחת שיניים, עניינים, חטיף מגבות פנים. למיכל ולניקיטה, מאחלים לכם שהות נעימה, הנה לכם כמה פריטים לנוחיות. חג שמח, מלון מצוב. תודה רבה, יאלוש. תודה. אומייגאד, מי זאת? המגעוליות. שני התופעות האלה נקראות קריסטי וקייסי. זאת קייסי. אז אני קריסטי, ואנחנו... למה אני נראית כמו עכבר? אוקיי, זה את אמרת. צילמנו עכשיו טיק טוק, אחד המצחיקים של המגוליות. אנחנו תאומות, ואנחנו מגעילות. לא תאומות. נכון. הייתה רוצה. יש לה תאומה. קוראים לה מגעולית. אני אשים לכם אבל את הטיק טוק שלי, ובואו לעקוב. יש גם בטיק טוק של סיוון. תתכוננו, אלה המגעוליות. שתי התופעות האלה נקראות קריסטי וקייסי, אבל כולם בתיכון סטיילס קוראים להן המגעוליות, כי הן תאומות והן מגעילות. זוכרים את החיקוי של יעל? לי דאור. אני מצלמת את הלוק, תזוז. הם קולטים? אין הגענו? אין בושות, אין לא בושות. אבל לא צילמתי בסוף את הלוק, כי אתה קודם הרד שלך. מה אתה לובש? טן טרן. זה לליל סדר. זה שין. והמכנסיים? נראה לי פולנבר. נעליים מברשקה.
זה איזה משהו זול ב-100 שקלים. מאמן. למרות שכשחושבים על זה, זה לא כזה זול לנעל גרועה כזאת. אז זה מה שאני לובשת. כל הלבוש שלי זה שיעין, גם החליפה וגם החולצה הלבנה. הדבר היחיד שלו זה הנעליים, זה פילה, שאני חורשת עליהן על החיים, אז הן כבר לא לבנות. גיד, ניקי. זה הלוק של יעל, שהג'ינס זה מהוולוג הקודם של שיעין, נכון? כן. מהמם! אני מתה על הסטייל שלך, אחותי! אומייגאד, זה כואב! אני חשבתי, אגב, חשבתי על פרפרים כי כאילו אביב. איך יודעים שבאביב מסתכלים סביב סביב והם רואים? כאילו, אף אחד לא זוכר את ההמשך. לא, אני זוכרת, דווקא שכחתי. ואם רואים... שיש, נו, פרח כזה לדעתי, לא? מה ההמשך? זה הלוק של אימבלוש. זה מסיוון, זה טבע נאות. זה מחנות שכבר לא קיימת, שהייתה בקניון הגדול בפתח תקווה. מקסים. וזה משיין. אחות האחרונה, סיסי הנסיכה. איזה לוק, מאיפה כל דבר? אוקיי, אז ככה. דייזי שין, דייזי שין. קניון, לא יודעת. חזייה אמריקנית. והקליפס אלי אקספרס. מהמם, וואי. מעלי, חברה שלי. תשימי את הג'קט. אה, זה גם דייזי שיעין. כל הדברים שלי בערך הם מדייזי שיעין. גם אני יודעת לבחור. גורל, לוק את יו. וואו. אני נראית כמו המלאך, רק מגרים של שטן בסוף סתם. איזה אחיות שוות יש לי. לוק את יו, גורל. I love you. אומייגאד. נראה איתו. אימבל, את חייבת ללכת עם הג'קט הזה. לא, תודה. הוא משדרג את הלוק. זה של סיוון וזה יושב עליה בול. אחותי, את חייבת, זה חגיגי ממש. אוקיי. אז אנחנו מוכנים לצאת לדרך? טוב, אני נדפקתי באמצע. הם זכו בצדדים ליד החלון, כמו במטוס. אין בכלל, מאחור. איך, כיף לך יהיה, אינבל? באתי להגיד יעל. כן! אימוש מקדימה. אז אנחנו בדרך לתל אביב, לבית של סבא וסבתא שלי, זכרונם לברכה. אנחנו הולכים לחגוג את ליל הסדר שמה. כל המשפחה תהיה. גם אני כאילו. ממש כולם, כל האחים של אבא שלי, כולל אבא שלי שלא רוצה להראות את עצמו. וכולם שואלים איך אבא שלך נראה, ומי הוא, ומה הוא. כמוני, תדמיינו אותי, רק בן. יותר נכון, אותי, רק בבן. אני נולדתי קודם. הוא ליטרלי, אנחנו... נולדתי אחרונה. רק בזכר. תדמיינו אותי בלי שיער. זהו. בלי גבול. את חושפת פרט. לא, אבל מה, אני דומה לאבא, אין מה לעשות. אני צריכה להתמודד עם זה סתם. אולי תפסיק עם המילה ליטרלי. ליטרלי? אני לא אפסיק עם המילה ליטרלי. ליטרלי, מה שאמרת עכשיו? זה ליטרלי מעצבן. אני לא יכולה, נדבקתי. יש פקקים מטורפים בשעות האלה. כל הנושאים לבן. פקקים ונהנים. זמן מוארך בפקק כל החיים. השעה עכשיו 6:30. אנחנו הקדמנו. נכון? עדיין אף אחד לא הגיע. אבא שלי כמוני אוהב להקדים. או יותר נכון, אני כמוהו. אני מעתיקה ממנו. כל דבר שהוא עושה, אני עושה. פאפל! חמודי! איזה מתוק! בוא נראה אם הוא נעים. אתה נעים? הנה, עכשיו הוא מורח ממני. יו, איזה נעים. מתוקי, ביי פאפל! שלום! חג שמח! בשולחן ערוך ומוכן, הפעם הוא ענקי. סיוון, כאן הילדים הולכים להיות. ככה זה תמיד, הילדים עם השולחן הכי קטן. בוולוג הזה הולך להיות משהו מיוחד. אני מתחתנת. גם. יש לי בן זוג. מזל טוב, מזל טוב. זה כדי שלא יעצבנו אנשים אחרים במשפחה, אני לקחתי את זה על עצמי. מתי את מתחתנת? יאללה, עזבו אותי. אני הילדים הקטנים שרוצים להופיע. אז יאללה, תופיע. בן כמה אתה? אתה מתבייש? רגע, אבל יש לי משהו להראות לכם. יאללה, קדימה. יאללה, תופיע. את יודעת שפעם הייתי ככה כשהייתי ילדה קטנה? אני הייתי ככה, אני רוצה להופיע. נו יודעות. תמיד רציתי להופיע. הייתי כזה בת 8. אה, בלי להופיע. טוב, אז המשהו המיוחד זה שצופה שלי, שקוראים לו אריאל, אז הוא נתן לי רעיון סופר מגניב שבבלוג הזה של הליל סדר, נכון, יש אפיקומן? עכשיו, אצלנו כבר... אי אפיקומן.
לא, פחות. במהלך הוולוג הזה התחבו כל מיני מצות של אפיקומנים, ופשוט תנסו למצוא, זה יופיע מתחילת הוולוג עד סוף הוולוג. זה יהיה כזה אימוג'י של מצה, מי שימצא, אני מתארת לעצמי שכמה ימצאו, אז אני פשוט אצמיד אחד מכם בתגובות, פשוט תכתבו את הזמן שבו זה מופיע. בוא נראה מי יהיה מלך המציאת אפיקומנים שלנו. חגיגה! קבלו את הלוק של בלדונה של ליאת, איזה מהממת! דודה מלי הכינה את כל הסלטים. אני חושבת מה זה. אחריות עליי, אם זה לא טוב, שלא תגיד תגובות. חג פסח שמח! מברק! בוא. אתם רוצים לדעת איך אבא שלי נראה? כמוהו, רק בלי שיער. אתם דומים, אבל כן שונים. מה השאלה? הם כבר פגשו אותך בוולוג חתונה של ליאת. הוא האבא של ליאת, בדודה שלי. מה הדבר שאתה הכי מחכה לו שיקרה? לחכות לנכד. בעזרת השם, יגיע. אני פה. הוא אומר לי מה לעשות. צביקה, שמתחבא כאן, הוא צלם ועורך, וכל הזמן הוא שואל אותי על העבודה שלי, על היוטיוב, איך את עושה את זה, והוא כל הזמן שואל אותי על סוג מצלמה, וסוג מחשב, וסוג מיקרופון, וכל מיני כאלה, כי אני והוא מתעסקים באותו דבר בול. בגלל זה עכשיו הוא אומר לי, מיכל, תצלמי את זה, רגע, תעשי לונג שוט, תעשי קלוז-אפ. אבא שלי נגיד לא מבין בזה, בכלל. הוא רצה לקחת את המצלמה הזאת ולהתחיל לצלם, אני אומרת לו, לא, רגע, זה לבלוג, זה לא לך. תדבר. הוא מתבייש. אבל עכשיו הוא יגיד לי לעשות, תצלמי את זה. אני אצלם. אבל את האמת שאוכל לך. מה זה, אגדה של פסח? לא, אגדה של פסח. לא, אני רוצה לבדוק משהו. זה טוב, אני רואה טוב. הנה הצלחת פסח. עוד מעט ימלאו הכל. לאחר כמה שניות, זה יתמלא. לא היה לנו במשפחה כזאת התאספות ענקית כזאת. לעולם. אומנם הפעם עדיין אנחנו לא ב-100%, אבל אנחנו השנה הזאת, מאחר ואימא שלנו נפטרה, ואבא נפטר לפני 3 שנים, החלטנו פעם אחת, לפחות פעם אחת, לעשות לכבוד ההורים את סדר הפסח הזה בבית שלהם. פה, ולא להתפזר לכל מיני מקומות, אלא כולם לזכרם. אדוני אלוהים מחולם, בורא פרי האדמה. הלילה זה, הלילה זה, כולו אומר אור. חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו? ומור לך מדבר חיי. רבבה, דם, פרדע. אילו הרג את בחוריהם ולא נתן לנו את ממונם, דיינו. אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. ויהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. הייתה יהודה לקדשו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. חריף כזה. תודה רבה למרור. אני כמו ארנב. בתיאבון לכולם. בתיאבון. בתיאבון. זמן לאכול. אני רעבה. אורי, גנבתי לך את המצה השמורה. השמורה, זה יקר זה. אין בעיה. זה פי 2 טעים יותר בגלל שזה יקר פי 2. זה אני אומר לכם, זה גם עגול. איפה ראיתם מצה עגולה? זה רק ריבועים. אני יותר אוהבת מצה רגילה, לא שמורה. אין על מצה שמורה. אוקיי. בכל מקרה... לאכול כל שנה מצה שמורה, אבל מי ישמור אותה כל השנה? אתה. תמיד לפני ליל הסדר אני משאירה לי מקום בבטן, כי אני יודעת שאני אוכל מלא. אז עכשיו אני מוכנה. אוכל פסח זה האוכל האהוב עליי. הסלטים טעים, משהו. הכל טעים. אני גם אשמור את השם משפחה שלי. אני גם ב-5. הוא יודע את זה מזמן. טעים לך? הכי אהוב עליי, קנד עליך. תודה, נסיכי. שבע? מפוצץ? מה אומרים? תודה. לא. חג שמח. לא, נו. מה שאומרים בצבא? אכלתם צבא, אתם נהנתם? כן, מפקדת. זמן לקינוחים! ימי! עשיתי
עשיתי לבבות. תמונה משפחתית. רגע, אני מסתירה מישהו? כן. אוקיי, הנה עכשיו. צ'ין! וואו, מהמם. וואו, מה היא מריבה? וואו, תמונה כזאת. וואו, מהמם. יפה לרעה. זאת התמונה שיצאה, יש כאן את כל האחיות, בדודה שלי, בעלה, ניקיטה, ואותי. רגע, רואים את כולם? אוקיי, מוכנים? כן. לכי אחורה, לכי אחורה. בוא נסיים. רגע, מותר לדבר? מיכל, את חזקה את הטיימינג. מיכל, לא. אחלה אימון, אחלה אימון. אני רואה את התמונה שלה הכי טובה. היא יוצאת הכי טוב, כאילו. נראה לי, תעלי את זה לערוץ האימונים שלך. אה, יש טיימר! לא, היא שומעת. אין לך תחת! 5 שניות. אוקיי, תקשיבו, 5 שניות, כולם להיראות טוב. אסור לזוז. בואי אלה, בואי אלה, מיכלי. יאללה, יאללה. הצטלמנו כל המשפחה עכשיו. הרבה זמן שלא הייתה לנו תמונה כזאת משפחתית ענקית. סיימנו את הליל סדר, עכשיו אנחנו בדרך הביתוש. השעה כבר... ממש מאוחר. עוד שנייה 12 בלילה. עייפות אך מרו? צוד. טוב, חזרנו הביתה. אני חייבת להגיד שזה היה הליל סדר הכי כיפי שאי פעם הייתי בו. פשוט כי כולנו היינו כל כך מגובשים. גם זה היה ליל סדר שהוא היה קצת יותר מיוחד מהאחרים. כי רצינו לעשות את זה לכבוד ולזכר סבא וסבתא שלי, ההורים של אבא שלי, שהם גרו בדירה הזאת. ואני יודעת שאם הם היו בחיים, הם היו כל כך שמחים לראות את זה. זה ריגש את כולם, וגם הדירה הייתה ממש אימאלה. אוי, שמאלה. טובה. אני כן מתגעגעת לליל סדר שהיה לנו עם סבא וסבתא פעם, אבל זה עדיין נעלה בי מלא זיכרונות טובים. בכללי אני ממש אוהבת לפגוש את בני דודים שלי. נכון לי את, זאת שהראיתי לכם, שהיא לבשה את השמלה השחורה. אז אני והיא ממש קרובות בגיל, כאילו נראה לי גדולה ממני באיזה שנתיים. תמיד כשהייתי ילדה קטנה והיה כל מיני אירועים משפחתיים, אז הייתי אומרת, אם ליאת לא באה, אז אני לא באה. ותמיד הייתי שואלת את ההורים שלי, היא תבוא היום? וגם היא הייתה עושה ככה להורים שלה, כאילו לדודים שלי. היא הייתה שואלת אותם אם אני מגיעה, כי היא גם ממש רצה לפגוש אותי. יש לכם גם כאילו בן דוד כזה, או בת דודה, שאתם הכי אוהבים לפגוש? אז הטיפ של היום הוא של יאלי חיילו. אז הטיפ הוא כזה, אפשר לשנות דברים בזמן שמסדרים, זה נותן מוטיבציה. אני יכולה להגיד לכם שבין הדברים שהכי נותנים לי מוטיבציה, זה לשנות את העיצוב בחדר. זה נותן לי גם מוטיבציה כאילו לנקות ולסדר, וגם להתחדש כאילו. קצת לרענן את העיצוב. אז לגמרי ממליצה לכם, נגיד לקחת את המיטה ולהזיז אותה למקום אחר. לקחת את השולחן ולהזיז לפינה אחרת. טוב, אז מקווה שנהנתם מהוולוג. אם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה עוזר לקדם את הוולוגים שלי ככה. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו טיפוח פנים. סיימתי. טוב, אז מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש. הלילה זה, הלילה זה.